הגענו לרגע האמת, למאני טיים, דו-קרב בצהרי היום. כן, כן, המלך הפילוסוף, בכבודו ובעצמו, יוצא לקרב על חייו. הנתינים איבדו רסן, הריבון רוצה להחזיר את האיזון בין הרשויות, ונציגי המעזים להחזיר עטרה ליושנה, ולתקן את ההפיכה המשפטית, שעוד רממותו חולל ברוב גאונותו. אז המלך הפילוסוף יוצא לקרב על השיטה, על המורשת, ולא בוחל בביטויים קשים, אפילו מסיתים, ביטויים שבשיא המאבק נגד ההתנתקות לא עלו על דל שפתנו. הרפורמה הזאת היא שרשרת מחרוזת של חרוזים, והחרוזים אינם מזהב או מכסף, אלא מרעל. אני רואה בזה תחילת חורבן הבית השלישי. משום שחורבן הבית השלישי נגרם על ידי מלחמת אחים. מלחמת אחים לא פרצה פה אחרי אלטלנה, אז מלחמת אחים על תיקון המערכת, וכמובן אי אפשר בלי התקרבנות ב-200 קמ"ש. אם היו חושבים שלהרוג אותי זה יפסול, זה יפסיק את כל הטלטלה הזאת, אז אני מוכן לעמוד לפני כיתת יורים. איזה גיבור. בראשית הקמפיין שלח המלך הפילוסוף שליחים שישכנעו את העם המטומטם לשוב לחיקה החמים של הדמוקרטיה המהותית, גם הרזים וגם מקרב אזובי הקיר, מקרמניצרים ופרופסורים למנהל כאלה ואחרים, ועד לגליקמנים והגיא פלגים, וכמובן ברוכי, תעשה לי לקונה. כן, אודי, אז עילת הסבירות, או בשמה המדויק, עילת אי הסבירות, היא בסוף מאוד פשוטה. בית המשפט יכול לפסול החלטה של רשות מנהלית כלשהי, אם היא לוקה בחוסר סבירות קיצוני. היא נהוגה בכל העולם המערבי, ואנחנו לקחנו אותה מהמשפט הבריטי. ביטול עילת הסבירות תסרס את היכולת של בג"ץ ושל בתי המשפט בכלל לטפל בחוסר צדק בסיסי, פרטני, שלא תמיד יש לו איזה סעיף בחוק שמגן עליו. פשוט חוסר צדק זועק לשמיים. חוסר צדק זועק לשמיים, לא ברוכי, בן כיתתי. מה שזועק לשמיים זה העובדה שבלי בושה אתה מטשטש את העובדה בין ההבדל בין עילת אי הסבירות הקיצונית שהייתה באמת מקובלת במשפט הישראלי עד אמצע שנות ה-90, לבין עילת הסבירות הנוכחית של ברק. אם היית כתב משפטי סביר, היית מזכיר את הדברים הבאים שאמרה בזמנו שופטת בית המשפט העליון דפנה ברק ארז. התפתחותה של עילת הסבירות החלה בשנות ה-80, ומקובל לדון בה כחלק בלתי נפרד מהאקטיביזם השיפוטי. או למשל את הביקורת החריפה של השופט לנדוי ז"ל, מי שהיה נשיא בית המשפט העליון, כנגד עילת הסבירות. הסכנה העיקרית שאני רואה היא שהמונח סבירות משמש תדיר כדי להגדיר קנה מידה אובייקטיבי. אבל המלך הפילוסוף לא מסתפק בדברי הכזב של השליחים. הוא חבוט וחבול, מנסה בכל כוחו להדוף את קולות המתנגדים שהולכים ומתגברים, כמו למשל זה של פרופסור מני מאוטנר, דיקן הפקולטה למשפטים לשעבר באוניברסיטת תל אביב. הוא לא ביביסט, והוא אמר שבית המשפט העליון בראשות ברק הפך לכת דתית. או ריצ'רד פוזנר, מבחירי המשפטנים בעולם, שטען כי ברק יצר יש מאין עוצמה שיפוטית שעליה לא חלמו אפילו שופטי בית המשפט העליון האגרסיביים ביותר באמריקה. בעיני ברק, המשיך פוזנר, בית המשפט הוא שיוצר את החקיקה, תוך שהוא משתמש בחוקים עצמם כטיוטה ראשונית שבית המשפט חופשי לשכתב. עכשיו אני רוצה להראות לכם קטע לא פחות ממדהים. שימו לב מה היה חשוב לחברי הסנאט האמריקאי לברר בשימוע לפני מינויה של השופטת אלנה קאגן לבית המשפט העליון בארצות הברית. I am troubled by the fact that you hold up Judge Barak to be a judicial role model. Judicial philosophy is undeniably activist and seen by many as a brazen abuse of power. He's been described as having, quote, created a degree of judicial power undreamt of by most aggressive U.S. Supreme Court justice, end of quote. Will you look to Judge Barak's judicial method as a model for deciding cases? I will not, Senator Grassley. I will not, Senator Grassley. אתם מבינים? ובסופו של יום, המלך הפילוסוף
חש שהוא חייב להתייצב מול עם ישראל. עם ישראל מהראשונה. את השנייה הזאת שצופה איתנו בערוץ 14, הוא פחות סופר. אולי אנחנו אנשים בלתי סבירים, בלשונו המידתית. ולכן הוא פנה ראשית לכל כתבי החצר. אני חייבת לשאול אותך, אנחנו מדברים המון זמן, משוחחים בטלפון, אני כל הזמן מציעה לך להתראיין, ואתה אומר לא הגיע עת. אתמול התקשרת ואמרת בואי, מה קרה? מה קרה? מה קרה? מה שקרה דנה זה שהמלך הפילוסוף, בהיסטריה, המורשת שלו, הולכת וקורסת מול עיניו. אז הוא יורה בכל הכיוונים. זה מתחיל באיום למלחמת אחים, ממשיך בתפיית מציאות מדומיינת. כאילו מישהו צריך להתייעץ איתו, אף על פי שהוא כבר 18 שנה לא בתפקיד. These reports you handed in, it's almost as if you have no business training at all. I don't know what this is supposed to be. Well, I'm just trying to get ahead. Well, I'm sorry. There's just no way that we could keep you on. But I don't even really work here. That's what makes this so difficult. זה מה שהופך את זה לכל כך קשה, אתה לא עובד אצלנו יותר. ואז פתאום חשבתי לעצמי, יכול להיות שבגלל שברק כבר 18 שנה לא בעניינים, הוא שכח מה זו דמוקרטיה? בערך באמצע שנות ה-90, הייתי אומר, התחילו לאט לאט לחזור לתפיסה שאומרת שדמוקרטיה זה שלטון הרוב. נקודה. מה שמביא כמובן לדיקטטורה של הרוב. דמוקרטיה, כאמור, היא עריצות הרוב, לכן צריך לתת למיעוט לשלוט. ואיכשהו תמיד עדיף שהמיעוט יהיה עשוי מאותו חומר. אחת הטענות המרכזיות שנשמעו נגד ברק ובני דורו היא שבית המשפט אויש בתקופתו בשיטת חבר מביא חבר. לא ראינו אז כלא נכון שבן של שופט יעשה התמחות בבית המשפט. אבל זה משפחה, זה המשפחה שלהם כולם מרחביה, מה אתם רוצים? אתם רוצים שיכניסו אנשים כמוני לבית המשפט העליון? סך הכל הגיוני. האיש שנתפס כגאון משפטי לא ראה שיש בעיה שבן של שופט עושה התמחות בבית המשפט אצל החבר שלו. זה מרעיון ישן. אבל אחרי שהסתיים בליץ הרעיונות, נשאלה השאלה. אוקיי, אבל מה נעשה עם העם הזה? הבבונים רפי השכל והנציגים הנמרצים שלהם עוד התעקשו ללכת עד הסוף. אני הייתי מתפטר מבית המשפט. אין לי מה לעשות שם. כל מה שאני יושב שם זה לעשות דברה של ראש הממשלה, של הממשלה, של הכנסת. אין לי קיום כרשות עצמאית, אז עדיף לי לשבת, ללמוד יוונית. מלך פילוסוף יקר, ללמוד יוונית יכולה להיות באמת דרך נחמדה להעביר את תקופת הפנסיה התקציבית שלך. זה הרבה פנסיה, כי בסכומים שאתה מקבל, אתה אפילו יכול לזכור את זורבה היווני שילמד אותך שיעורים פרטיים. ובמיוחד אנחנו ממליצים על ספר אחד, קוראים לו המדינה של אפלטון בשפת המקור. 40 שנה היו צריכים לחלוף, עד שבני ישראל נגמלו מתודעת העבדות במצרים. 46 שנה היו צריכים לחלוף, עד שהמחנה הלאומי נגמל מתודעת העבד. הדור שיצא משעבוד מפאי ב-77, אמנם ניצח בבחירות, אבל תודעתית נותר משרת, שמשתוקק לאישור האדונים ולחיבוק המשפטנים. 46 שנה חלפו, עד שסוף סוף קם דור חדש, צעיר, עמית, שואף צדק, שבוחר להיות הריבון על פני עבדות מהותית. המהפכה החוקתית וההתערבות ההולכת וגדלה של מערכת המשפט בהחלטות הממשלה ובחקיקת הכנסת דרדרו את האמון במערכת המשפט לשפל מסוכן, הביאו לאובדן המשילות ולפגיעה בדמוקרטיה. יש גם כנסת בירושלים ויש גם ממשלה, והן הביטוי המובהק לבחירה הדמוקרטית של העם. זהו, עד כאן.